טוב, צהריים טובים לכולם, כאן דורון בן ישי, מרצה במכללת פסגות. לפני שאני אתחיל עם הסקירה של המניות לפני קנייה, עלינו לדעת מה קורה במדדים אמריקאים, מדד ה-S&P. אז כמובן, מדד ה-S&P, דיברנו בשבועות בחודשים האחרונים, נכנסנו לתוך מגמת עלייה מובהקת, שפלים הולכים ועולים, שיאים הולכים ועולים, אבל קרה משהו בגרף. הגענו לרמת התנגדות שנמצאת בשער 1419 לערך, רמת התנגדות היסטורית, נר מסוג שוטינג, וכרגע יש הצירה הראשונה לרמה הזאת. ככה כמובן לא משתנה מגמה על ידי הצירה אחת, אבל עלינו לקחת בחשבון שאנחנו נמצאים ברמת התנגדות מאוד מאוד חזקה, רמת התנגדות היסטורית. לכן, גם אם אני אתן לכם מניות, גם אם אתם מוצאים את נקודת הכניסה בתקופה כזאת לממש את הרווחים די מהר, אלא אם אנחנו נפרוץ את הרמה הזאת בשערי סגירה בצורה מסודרת, ואז אנחנו ניכנס שוב למקטע של עליות. לכן מדד ה-S&P כרגע נמצא באזורי רמת התנגדות חשובה, לממש רווחים די מהר. אוקיי, המניה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא כמובן מניה שאנחנו עדיין נמצאים בה, מניה DHR. בינתיים לא השתנה שום דבר בגרף, אנחנו עדיין בתוך העסקה, הסטופ שלנו בתחתית האוקר, אבל קרה משהו בגרף, אנחנו רואים ששער 53, שער של 54 לערך, משמש כרמת התנגדות, אנחנו רואים עצירה כפולה על הרמה, לכן אנחנו נתנהג בהתאם. אם אנחנו רואים שוב שהמחיר מגיע לאזורים של 54 ושוב מתקשה לפצח את הרמה, שוב אנחנו רואים סימנים של התמרמיות, נראות היפוך, לסגור את הפוזיציה של החלק השני. את החלק הראשון כבר סגרנו ברווח. המניה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא מניית אות. אז מניית אות, אם אנחנו נסתכל בגרף השבועי, במגמה השלטת, אז המגמה השלטת אנחנו רואים קודם כל שיצאנו מתוך דשדוש, פרצנו את נקודת ה-B, אמנם היא לא שימשה כתמיכה, אבל פרצנו את נקודת ה-B של הדשדוש. מבחינת פיבונאצ'י, במהלך השבועות האחרונים ירדנו לתיקון בטווחי הפיבונאצ'י, באזורי 38-50, אנחנו רואים נר מסוג פטיש בגרף השבועי. בגרף היומי, כדי לתזמן את הקנייה, נעבור לגרף היומי כמובן, בגרף היומי אנחנו רואים על האזור של 53-17, אנחנו רואים תחתית אחת, תחתית שנייה, כשהתחתית השנייה היא נר מסוג אוקר. כמובן, שאתם רואים, נכון, היה כבר אישור לאוקר, לפני, ממש אתמול היה כבר אישור לאוקר, ובגלל שהמדד חלש, הוא מתקשה לעלות, זאת אומרת, הקונים מתקשים לבוא. לכן אמרתי, לטווחים קצרים. אם מדד ה-S&P שוב יראה סימני עלייה, ושוב ייתן לנו, כמובן אותות בגרף, שאנחנו הולכים שוב למקטע של עליות, שוב, אם המחיר יעלה, יעבור את האוקר, אפשר להיכנס לעסקה, כמובן להשתמש באוקר גם כסטופ. במניית T, שדיברנו עליה לפני שבוע וביטלנו את הוראת קנייה, היא עדיין אקטואלית. הפעם הרמה החשובה היא 36-22, רמת התנגדות שאמורה לשמש כתמיכה. סך הכל המגמה אנחנו רואים במגמת עלייה מובהקת, מגמת תקינה, תיקונים בריאים. גם התיקון האחרון היה בטווחי הפיבונאצ'י. אוקיי, גם התיקון האחרון היה בטווחי הפיבונאצ'י, אז הפעם האחרונה אנחנו דיברנו על הפטיש הזה שהגיע ב-38 פיבונאצ'י, אבל הוא לא קיבל אישור, לכן כרגע התכנון שלי לעסקה הוא במידה ונראה את הסרטוט הבא. אם אנחנו נגיע לרמה הזאת, והרמה הזאת תהפוך תפקיד ותשמש כתמיכה, כמובן נראות היפוך יחזקו לנו את ההחלטה, ובאזורים אלו נחפש את המודל שיכניס אותנו לעסקה. אז בהצלחה לכולם. טוב, צהריים טובים לכולם, כאן דורון בן ישי, מרצה במכללת פסגות. לפני שאני אתחיל עם הסקירה של המניות לפני קנייה, עלינו לדעת מה קורה במדדים אמריקאים, מדד ה-S&P. אז כמובן, מדד ה-S&P, דיברנו בשבועות בחודשים האחרונים, נכנסנו לתוך מגמת עלייה מובהקת, שפלים הולכים ועולים, שיאים הולכים ועולים, אבל קרה משהו בגרף. הגענו לרמת התנגדות שנמצאת בשער 1419 לערך, רמת התנגדות היסטורית, נר מסוג שוטינג, וכרגע יש הצירה הראשונה לרמה הזאת.
ככה כמובן לא משתנה מגמה על ידי עצירה אחת, אבל עלינו לקחת בחשבון שאנחנו נמצאים ברמת התנגדות מאוד מאוד חזקה, רמת התנגדות היסטורית. לכן, גם אם אני אתן לכם מניות, גם אם אתם מוצאים את נקודת הכניסה בתקופה כזאת לממש את הרווחים די מהר, אלא אם אנחנו נפרוץ את הרמה הזאת בשערי סגירה בצורה מסודרת, ואז אנחנו ניכנס שוב למקטע של עליות. לכן מדד ה-S&P כרגע נמצא באזורי רמת התנגדות חשובה, לממש רווחים די מהר. אוקיי, המניה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא כמובן מניה שאנחנו עדיין נמצאים בה, מניה DHR. בינתיים לא השתנה שום דבר בגרף, אנחנו עדיין בתוך העסקה, הסטופ שלנו בתחתית האוקר, אבל קרה משהו בגרף, אנחנו רואים ששער 53, שער של 54 לערך, משמש כרמת התנגדות, אנחנו רואים עצירה כפולה על הרמה, לכן אנחנו נתנהג בהתאם. אם אנחנו רואים שוב שהמחיר מגיע לאזורים של 54 ושוב מתקשה לפצח את הרמה, שוב אנחנו רואים סימנים של התמרמיות, נראות היפוך, לסגור את הפוזיציה של החלק השני. את החלק הראשון כבר סגרנו ברווח. המניה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא מניית אות. אז מניית אות, אם אנחנו נסתכל בגרף השבועי, במגמה השלטת, אז המגמה השלטת אנחנו רואים קודם כל שיצאנו מתוך דשדוש, פרצנו את נקודת ה-B, אמנם היא לא שימשה כתמיכה, אבל פרצנו את נקודת ה-B של הדשדוש. מבחינת פיבונאצ'י, במהלך השבועות האחרונים ירדנו לתיקון בטווחי הפיבונאצ'י, באזורי 38-50, אנחנו רואים נר מסוד פטיש בגרף השבועי. בגרף היומי, כדי לתזמן את הקנייה, נעבור לגרף היומי כמובן, בגרף היומי אנחנו רואים על האזור של 53-17, אנחנו רואים תחתית אחת, תחתית שנייה, כשהתחתית השנייה היא נר מסוג אוקר. כמובן, שאתם רואים, נכון, היה כבר אישור לאוקר, לפני, ממש אתמול היה כבר אישור לאוקר, ובגלל שהמדד חלש, הוא מתקשה לעלות, זאת אומרת, הקונים מתקשים לבוא. לכן אמרתי, לטווחים קצרים. אם מדד ה-S&P שוב יראה סימני עלייה, ושוב ייתן לנו, כמובן אותות בגרף, שאנחנו הולכים שוב למקטע של עליות, שוב, אם המחיר יעלה, יעבור את האוקר, אפשר להיכנס לעסקה, כמובן להשתמש באוקר גם כסטופ. במניית T, שדיברנו עליה לפני שבוע וביטלנו את הוראת קנייה, היא עדיין אקטואלית. הפעם הרמה החשובה היא 36-22, רמת התנגדות שאמורה לשמש כתמיכה. סך הכל המגמה אנחנו רואים במגמת עלייה מובהקת, מגמת תקינה, תיקונים בריאים. גם התיקון האחרון היה בטווחי הפיבונאצ'י, אוקיי, גם התיקון האחרון היה בטווחי הפיבונאצ'י, אז הפעם האחרונה אנחנו דיברנו על הפטיש הזה שהגיע ב-38 פיבונאצ'י, אבל הוא לא קיבל אישור, לכן כרגע התכנון שלי לעסקה הוא במידה ונראה את הסרטוט הבא. אם אנחנו נגיע לרמה הזאת, והרמה הזאת תהפוך תפקיד ותשמש כתמיכה, כמובן נראות היפוך יחזקו לנו את ההחלטה, ובאזורים האלו נחפש את המודל שיכניס אותנו לעסקה. אז בהצלחה לכולם.